רוצים עוד דוגמה? למי שבישראל לא ממש סופרים אותם? אז הנה אנחנו עוברים במעבר ישיר למי שחיים בתוכנו, משרתים בצבא, רואים עצמם ישראלים לכל דבר, הם מאמינים בתנ"ך, אבל גם בברית החדשה. וזה כנראה מה שמוביל להתנכלויות, לאיומים ולאלימות, שסייעה משלוח חבילת נפץ, שהתפוצצה בידיו של נער מאריאל, בן למשפחת יהודים משיחיים. המשטרה מנעה מהציבור עד כה את הזכות לדעת מה אירע וכיצד מתנהלת החקירה. לבקשת רשות השידור ומערכת יומן הסירו שתי ערכאות של בתי המשפט בירושלים את הצו, וכך אנחנו יכולים הערב לחשוף פרטים ראשונים על ניסיון הרצח. הנה כתבתו של אמיר גרה. הייתי בהושק. אני אמרתי, אלוהים, אנחנו בידיים שלך. תן לי נס. תן לי נס. בלילה הזה, וברוך השם, בבוקר, מתי דיברנו עם הרופאים, אפילו רפואי אמר, הבן שלך, הוא קיבל נס בבוקר הזה. עכשיו אנחנו רואים שיש לו תקפה בגוף שלו, את העיניים שלו, הכל. והרופא אמר, הוא נולד מהדש. הוא נולד מהדש. ואני בטוח, אני בטוח, שלא המוות ולא החיים, לא מלאכים, לא שליטים. שבוע ימים היה הילד בין החיים למוות. שוכב בבית החולים ללא הכרה, גופו כואב, שרוף ומלא רסיסים שתמנה יד זדונית. כואב לי כל הזמן לראות את הבן שלי המושלם, חזק, שהוא שוכב ככה עם הפציעות האלה וכאילו סתם. הוא היה במצב סכנה, אבל ברוך השם אנחנו קבלנו נס מאלוהים. יש לו יותר מ-100 רסיסים בגוף. רואים סיכות ביטחון בפנים. את הגרון שלו מפה? כן. עד כאן היה פתוח. היה זכוכית בפנים, כי הלכו לנו 12 חלונות מהבית. זה היה פתוח ככה, זה נסגר. יש השתלת עור כאן ושמה ובבטן. זה רק השתלה. כן, אז עכשיו הוא נראה מצוין. מצוין. שלחו לנו משלוח מנות הביתה עם פצצה בפנים, ושפתחתי אותה התפוצצה לי בפרצוף. זו הייתה חבילה תמימה למראה. היא נשלחה למשפחת מאריאל בפורים האחרון. משלוח מנות חגיגי שכל ילד היה שמח לקראתו. בן 15 פתח את החבילה וחייו השתנו ברגע. זה היה בשביל ההורים שלי. ההורים שלי היו פותחים משלוח מנות. אם היו רוצים לפגוע בהורים שלי, אז היו פוגעים בהם ישירות. זה היה כמובן בשבילי. שעה 2:30 בצהריים, פיצוץ אז הרעיד את השכונה. השכנים שרצו אל מקור הפיצוץ בדירה הזאת בקומה השנייה, מצאו את הנער פצוע ומדמם. מחקירת המשטרה עולה כי בני משפחתו של הנער משתייכים לכת משיחי, אולם עדיין לא ברור אם לעובדה זו יש קשר כלשהו לפיצוץ. חלקו פליירים בכל העיר עם התמונות של היהודים משיחים, וכתבו עליהם שאנחנו כאילו מתחזים כיהודים, אבל אנחנו אנשים מסוכנים שכולם צריכים לזהר מאיתנו, וכנראה דרך זה, דרך הפליירים, אולי הם זיהו אותנו. מישהו סימן אתכם. כן. כ10,000 יהודים משיחיים גרים בישראל, מפוזרים בערים שונות, מקובצים בקהילות קטנות וסגורות. הם ישראלים לכל דבר ודבר, מלבד אמונתם. הם מאמינים בתנ"ך, בברית החדשה ובישוע המשיח. כל כך שלווים בהתנהגותם, עד שלא מכירים אותם. לפני איזה חודש וחצי שלחו למשפחה הזאת איזה חבילת נפץ שהילד בן ה-15, אוקיי. יהודים משיחיים. זה נראה לי אבל פוליטי ואני לא רוצה להיכנס לזה. האמת, אנחנו כל כך עסוקים בעבודה. בדיוק. שאין לנו אפילו זמן לשמוע על זה. אני לא מאמין. את תושבת אריאל ואת לא יודעת מה קורה מטר ממך. עכשיו את הפרחים, את הפרחים. גם בפרחים לא ידעו ולא שמעו. הנה, ההורים שלא הגיעו. אני בדיוק בא לחבר לכם את הגז. כן, תודה. עוד יופי, תודה.